אז מה כל חברים? כאן תרנגול שמטרלל את הטרלול והיום אנחנו עושים אותו חדש. אז לפני שמתחילים, לייק, יש פה ערוץ, מה זה קשה? כזה קטנה, כל 35 סרטון, נו, בבקשה, מה קשה בזה חינם? מה זה מפריע לכם? אז את מחיצה קטנה. וגם תפעילו את הפעמון, אשמח שתעשו את כל הדברים שאמרתי. וכן, יאללה. אז היום אנחנו נעשה סרטון של סטמבל גייז. וכן, יאללה. נתחיל. פיגל, סטמבל גייז. הנה סטמבל גייז, יאללה. משחק, יאללה, ככה משחק. זהו, יאללה. נראה שלי, אני אקח את הדבר הזה ומתחילים. חמש ילונים, סבבה. יש משהו חינם, משהו סבבה, לא, טוב. נעשה ככה ומתחילים משחק. סתם. יאללה. וואי, פעם לא הבאתי ווין, כאילו הבאתי רק פעם, לא, עזבו. בעצם. מה יש פה זה? טוב. יאללה. אוי שיט. פעם ראשונה שזה קורה. יש לי מאגים. איך יוצאים שכחתי? יאללה את זה במשחק. זה הדבר היחידי שאפשר לעבוד. סטמבל גייז. אוקיי, אז זהו סטמבל גייז. פורטנייט. אבל פורטנייט לא נעשה היום. אני אומר שאני רוצה לראות לכם איך עושים לוגו. לערוץ לוגו. אז תרשמו יצירת לוגויים, סבבה? איפה זה? טוב, תרשמו יצירת לוגויים. יצירת לוגויים, אני ארשום בשטיות תכתיב, ואתם צריכים לחפש לאפליקציה הזאת. לעשות לה... לא למשפחה. לא למשפחה. אוקיי, יש לכם פה עכשיו מלא לוגויים בעברית. כל מיני. יש לכם את זה ואתם תצטרכו להתקין יותר לוגויים. עכשיו אני אגיד לכם מה אתם צריכים להתקין. יש פה מלא, אבל אתם צריכים להתקין איזה, אני אראה לכם. תראו. אוקיי, יש לכם פה מלא לוגויים, אתם צריכים לרשום הכנת לוגויים, התבלבלתי, אני מצטער. או שגם, איך קוראים לזה? גם, באמת, יותר גם לוגויים, גם באמת. טוב. תעשו את זה ותורידו את האפליקציה הזאת. אוקיי. עכשיו יש לך, זה יראה לכם כל מיני דברים כאלה באנגלית. אחרי זה אתם נכנסים לכאן. יש לכם פה כזה, אתם רואים, אני לא יודע אם אתם רואים, יש לכם פה כזה עיפרון, אתם לוחצים עליו, ואחרי זה אתם רושמים את השם שלכם ולוחצים כאן. אחרי שלחצתם, זה לכם פרסומת כזאת,
תצאו ממנה אחרי זה, ואחרי זה מראה לכם מלא לוגויים. אוקיי, סתם דוגמה, יש לכם מלא לוגויים, מלא. אתם יכולים גם להוריד את האפליקציה הזאתי. חכו, זאתי. מה שהכנסתי זה אותו דבר, אבל תראו, זה גם זה אותו דבר, אבל רושמים גם, אבל אני פשוט רציתי לראות על האפליקציה הזאת. אז סתם דוגמה, נבחר איזה. אני לא באמת עושה את זה, אבל סתם דוגמה. כי אני לא רוצה לכם לחפש, זה ייקח מלא. אוקיי, זה הלוגו שלי. קודם כל, אני יכול להזיז את השם ואת האיש. אני יכול לעצב אותו, סתם דוגמה. ככה, ולשים את זה ככה. סתם דוגמה, מי שרוצה. כאילו, אני גם לא רוצה, אבל אני רק מראה לכם דוגמה. וכך, זה יכול להיות. איך שאתם רוצים, אתם מעצבים. בקיצור, סתם דוגמה, שמתי את זה ככה. רגיל, סבבה, יפה. אחרי זה אתם יכולים לחוץ כאן, ויש לכם כל מיני... לפרק את זה, זה יפה שזה אולי כאילו ככה, אתם יכולים גם קצת לעשות, כאילו לבחור צבע לזה, יש כחול, אתם יכולים להגדיל, לעשות הכל. אני מציע לכם לעשות ככה. עכשיו האיש, אפשר לעשות כל מיני דברים, להזיז אותו. אוקיי, אחרי זה מגיע חלק שאתם יכולים לצבוע את הבפנים. כאן אתם מקטינים את זה, מגדילים. אתם יכולים לשנות שם. אתם יכולים להפוך את זה. תראו איזה מגניב, למשל, איך זה מחובר. אתם יכולים לעשות הכל. בסדר, אני רק שתף אתכם במה. אז תראו איזה זה. תראו. אפליקציה מזירה. יכולים לצבוע. זה סתם דוגמה, רציתי את זה ככה. יכולים גם לעבור לכאן. לעשות את האיש. למשל סתם דוגמה, לראות את הצבע הזה. יש לו את הצבע הזה, וכאן אתם עושים את הרקע. אתם יכולים גם לשים את זה. ולמשל סתם דוגמה, בחרתי את זה. אתם רוצים כאן, בסוף וי. וואלה. נעשה ככה. ואתם עושים ככה וזה. וזה נשמע רגע לרחב, אתם יכולים לשתף לחברים. וככה תשימו את זה בתמונה. טוב, אז מקווה שעזרתי לכם בסרטון. לא הכי ארוך, אבל אתם יכולים לשמור את זה ותראו איך זה. עכשיו תצאו מזה, באפליקציה התוכלה, וזהו. זה נשמע לכם. יש לכם איזה בגלריה שתיכנסו. רק נראה לכם סתם דוגמה. יש לכם איזה בגלריה, ועכשיו אני אכנס ליוטיוב. דקה, ואני יכול לעשות ככה. עריכת, אחרי זה אתם עושים כאן, אתם עושים על זה, עריכת הערוץ, אתם כאן, ואתם יכולים לבחור תמונה מהגלריה. אז כן, אני מקווה שעזרתי לכם, ממש מקווה. אוהב אתכם, אני... תדעו לי רק בסע, מה יש לי, אני עדיין לא יודע מה כל כך קשה בלייק צם בפעמון. אתם לוחצים, זהו, לא קרה כלום. זה רק לחיצת כפתור, ללחוץ על כפתור. מה זה לוקח? 5 שניות, תעשו את הסרטון שנייה, תנו לייק, תרשמו, תפעילו את כפתור הפעמון, תעשו מנוי. זהו, מה ביקשתי? לקפוץ ב10 קומות. בבקשה, אז אני מקווה שתעשו את זה, יאללה. באמת, מה זה מקווה שתעשו את זה? ממש, אבל ממש. כן.
וכן, זה הסרטון היום. אני מזכיר לכם, כל שלישי וחמישי עולה סרטון ולוג חדש. וכן, אז כפי שאמרתי, תתנו לו, תרשמו לו, ספילו את כפתור הפעמון, לחיצה קטנה. וכן, אז כל שלישי וחמישי ולוג, אז תהיו מעודכנים, נדבר, וכן, יאללה, ביי. נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.